איתך. אוקיי, אז... השאלה שלי, איך אני מתמודד מול זה? מאיזה בחינה? מקום העבודה הוא... מאיזה בחינה? מקום הפרנסה שלך. אתה אומר נכון. מאיזה בחינה? מה השאלה בכלל? זה כאילו... כאילו שהוא מסכן את זה. זה מעורר בי כאילו... כאילו מנסה להוכיח אותי על משהו שהוא לא קשור לנושא בכלל. אז מה השאלה? איך אני משתחרר מזה? מזה שמה? מהעניין הזה שאני מאמין לו באותו רגע ו... אתה מאמין לו באותו רגע? לא, אני מתעצבן על זה כאילו. אז מה אתה רוצה להשתחרר? מהכעס שלי על זה. על מה? אני רוצה להחזיר לו במילה אחת, לשבור לו את זה, כאילו לתת לו מכה ברגליים שם, שזה מצד אחד יראה לי, כי זה אני מרגיש כאילו שולט עליי. מה אתה רוצה? אתה רוצה לדעת מה לענות לו? כן, אני רוצה לדעת מה לענות לו, איך אני... כשמישהו תוקף אותי, באופן כללי, כשמישהו תוקף אותי... אני אתן לך שיטה עכשיו מעניינת. אם מישהו אומר טענה, ואתה רוצה לשלול את הטענה שלו, ואין לך כוח להתווכח איתו, מה שאתה צריך לעשות זה לתעתע בו. מה זה אומר? נגיד לו, אתה צודק ואף על פי כן. אין לו מושג מאיפה הבאת את זה. הוא מתווכח איתך בהיגיון. עכשיו, במקום עכשיו תחיל לחפור לו, וככה וככה. אתה אומר לו, נכון, וזה לא סותר בכלל. עכשיו הוא לא מבין. איזה מתחום. זהו? נכון. נכון, אבל אני באחדות. אתה גם עושה, הרבה אומר את זה, וזה באמת... תגיד לו שהוא בנפרדות. אם אין לך כוח, תקשיב. מישהו מדבר איתך בשכל מסוים, לפי מערכת חוקים מסוימת. אתה אומר איך אני יכול למצוא איזה טריק שאני יכול במכה אחת את מה שהוא אומר לשלול את זה, נכון? עכשיו, נגיד שזה אתה מולו, אתה מול אנשים אחרים. נגיד את אתה מולו, בוא נלך על אתה מולו. לפעמים זה אני מולו וכל אנשים. לא, בוא נתחיל עם אתה מולו, בוא נתחיל עם אתה מולו, בוא נתחיל עם אתה מולו. אתה מולו, אין לך כוח עכשיו להתווכח איתו, תראי לו, אתה צודק ואף על פי כן. זהו, עכשיו מה בעצם אמרת לו? אמרת לו כאילו יש דברים שאתה לא מבין וזהו. כאילו מה אמרת לו בעצם? במקום להתחיל להתווכח איתו, אמרת לו, תקשיב, נכון, ואף על פי כן, זהו. מה הוא יעשה? אז הוא לא יודע מה לעשות, כי כל הטיעונים שלו איבדו את המשמעות. כי אז מה אגיד לך? עוד טענות. אתה לא עושה נכון? אז אתה צודק מצדיק. להגיד אתה מתנשא עליו. אין לו נכון. תעשה לו את מה שעשיתי לו קודם, הוא אגיד לך, אבל אתה מצדיק. אז מה השאלה? הוא אגיד לך, אבל למה? אז מה אתה רוצה? לא אתנשא לך. אתה חושב שאני מתנשא? אני חייב להתנשא? כאילו, תגיד לו, אז מה אתה רוצה בסוף? אז מה הבעיה? אין שום שאלה בכלל, מה השאלה? זאת האמת, אתה בטוח זאת האמת, אז מה השאלה? מה אתה רוצה? יכול לשנות את זה לשלם, מה אתה רוצה? כמו שעשיתי לא קודם. תודה חמוד. בבקשה. הכל זה היה כדי לתת לו דוגמה. אני אחדד את זה לדוגמה, איחרתי. אוקיי. איחרתי לאספה, ואז הוא כאילו אומר לי, מה זה איחרת? אתה לא נותן דוגמה לאחרים, וזה... תגיד לו, אתה רוצה לדעת את האמת? עכשיו, אתה רוצה לדעת את האמת? אני אומר לך, כן. את האמת אתה צודק. זהו. תראו את זה, אה? לא הכל. לא לתרץ, לא עושה דבר. אתה יכול להתחיל להתווכח איתו. זה הכי כואב שאומר לך אתה צודק. אין לי כוח. אין לי כוח יותר. ככה אני עם הבוס שלי קבוע. נכון, אתה צודק. זהו. נכון, אתה צודק. נכון, אנחנו צריכים לצדק. אני יודע שאני צודק. גם אני חושב כך. פעם הכל תולי בהקשר. מה, הוא נגיד יכול לפטר אותך? לא. אז גמרנו. סתם, רק רוצה להגיד לי את זה שלו, זה גם... תגיד לו, אתה יודע, אני חושב שאתה חכם, אני אתחיל לחשוב על זה ממחר בבוקר. לא, מחר בבוקר, הוא אגיד לך, אבל אמרת שתחשוב על זה. מה אמרת לך שם? זה ממחר בבוקר. זה הכל. זהו. עכשיו, מה השכל של התשובה? מה המהות של התשובה שנתתי לך? מהות? אתה איתנו? מה המהות של התשובה שנתתי לה? אתה שאלת שאלה, נתתי לך תשובה. מה מהות החידוש שהתחדש בתשובה שנתתי לך לשאלה? שלא להיכנס לוויכוחים מיותרים? לא גם מיותרים. מה היה מהות... למה אתה שאלת את השאלה? כי לך בראש מחויב, שמה מחויב שלך אמר? אני חייב לענות למה ששאלו אותי. נכון, אתה לא חייב למה ששאלו אותך. אתה הנחת שמישהו שואל אותך שאלה, מביא לך איזה טענה,
אתה, כדי לענות לו, אתה צריך לענות לו על מה שהוא שאל. מה זה, אתה חייב לענות לו על מה שהוא שאל בכלל, מי עושה מחויב? אבל הרצון מחויב, לא? אתה חשבת בראש שלך, כן, הוא אמר לי ככה, מה אני אומר לו, מה אני אומר לו? מי אמר שאתה צריך להגיד לו? אתה יכול להגיד לו לא עושה, תגיד לו, אתה צודק וזהו. אז הרצון מחויב לא רק. תגיד לו, אתה חושב שמה שאתה אומר זה נכון? וואלה, גם אני חושב ככה. סע לשלום, אין לי שום ביזנס איתך, מה אכפת לי בכלל מה אתה חושב? נו, אז רצון לענות הוא מחויב או לא מחויב? מחויב. אבל אני רוצה גם להגיד לו את זה, בלי שהוא ירגיש שזה... בלי לפגוע בו? שאני מחל... כן. אז מה אתה רוצה לבוא? כאילו שאני חצוף אליי, אני רוצה שהוא ירגיש שכמו שאני הייתה הראשונה הייתה ככה... בסדר, אז תעשה את יותר עדין, תגיד לו נכון, נכון, אתה צודק. כאילו אתה חושב על זה. כן. אוקיי, עכשיו אם זה נגיד מול אנשים... רגע, אבל... כן, מול אנשים, ואחר כך רציתי לשאול כאילו על הטענה עצמה... זאת אומרת, גם מול אנשים אתה יכול לתת את אותה תשובה. כן, נכון. גם מול אנשים, נכון, נכון, אתה צודק. אבל מה אתה אומר לאדם שנותן כל פעם מושגים כאלה, הוא מכניס כאלה... מה? מה אתה אומר לאדם? מה המטרה? מה המטרה? מה המטרה? מה אתה רוצה להשיג? שהם יחשבו שהוא טיפש, שהם לא יחשבו שאתה לא בסדר? מה המטרה שלה? מה אתה רוצה להשיג בתשובה? מצד אחד, ענית לי איך לשבור את זה ולענות בקלילות וזה בסדר. מצד שני, שהוא אומר לי משפט כמו ש... או עוד תשובה, עוד תשובה, עוד תשובה. נגיד שמישהו אומר לך, אתה יודע, אתה מאחר וזה... אתה אומר לו, דבר איתי בבקשה על זה אחר כך. תאמר לו, תקשיב, תכתוב לי בבקשה, בעצם תשלח לי באימייל. לא, עכשיו, ההתחלה של השאלה שלי הייתה, מה שהפריע לי, שהוא משתמש במילים כאלה של מקום העבודה הוא מקור הפרנסה שלך. כאילו, עכשיו, שפך את כל הבעיה... אז מה השאלה? אבל מה אתה רוצה, מה אתה רוצה לענות לו? לא, אני רוצה לשבור את המושג הזה, מקור הפרנסה, איזה מין משהו לענות. שזה לא מקור הפרנסה. מה אומר לך, מקום העבודה? הוא מקור הפרנסה שלך, כאילו... זה נכון. כאילו אתה מזלזל במקום שמאכיל אותך. עכשיו שהרחתי את השלוש דקות האלה, הרסתי את מקור הפרנסה, זלזלתי במקור הפרנסה שלי, כי הוא הפך את זה למשהו כזה כבד, הוא נתן לי לראות כל הזמן את ההפך, מיד. על מה הוא דיבר? את ההפך, לעזאזל העבודה, לעזאזל מקור הפרנסה שלי. על מה הוא דיבר? זה שאתה במשמרת פה, כאילו? לא, זה רק דוגמה, ממש דוגמה. אפשר, בבקשה. תמשיך. אז מה, אתה בעצם רוצה למצוא לו היפוך לזה, שמקום עבודה מקור הפרנסה? אני אומר, אני חווה מיד היפוך, שאני רוצה להגיד לו לעזאזל מקור הפרנסה ומקור העבודה, בשביל השתי דקות אתה עושה לי חשבון של מקור הפרנסה. זה מה שעולה בי, כאילו. מה אתה חושב, שמקום העבודה מקור הפרנסה? כן, מה זה מקור הפרנסה? זה מקום עבודה, אני מצד אחד עושה להם טובה שאני בא, מצד שני הם עושים לי טובה ו... אז מה השאלה? אז היית אומר לו, הנה דוגמה, היית אומר לו, העובד הוא מקור העבודה. הפוך, רווחת העובד היא מקור העבודה. אני רוצה להגיד לו בכלל, אני עושה טובה שאני באתי, תגיד לי תודה שהגעתי בכלל. רגע, לא, לא, שים לב משהו מעניין, שים לב משהו מעניין, יש פה... לא, שים לב. שים לב הניתוח, הוא אמר... הוא אומר לך, מקום העבודה הוא מקור הפרנסה. רגע, מה זה שואל לך? ומה אתה חושב? אמרת לי, לא, אני חושב שגם אני עושה להם טובה. אז בוא תסתכל על השכל שלו. הוא אומר, מקום העבודה הוא מקור הפרנסה. מה בעצם הוא אומר? הוא אומר, זה המחויב, אתה האפשרי, זה אלוהים שלך, אתה צריך להשתחוות אליו, אתה מתחתיו. הוא המחויב, אתה האפשרי, הוא השורש, אתה זה וכו'. עכשיו, אתה מה אמרת לי? אמרת לי, לא, וזה גם הפוך בכלל. אם לא אני, לא יהיה מקום עבודה. הפוך בכלל, למקום עבודה צריך להגיד לי תודה. לא אני צריך להגיד לא תודה למשכורת, הוא צריך להגיד לי תודה שבאתי. אז רגע, זה היפוך. יופי, אז בואו אומר לך, נגיד, מקום העבודה הוא מקור הפרנסה, אז אתה אומר לו... העובד הוא מקור הפרנסה. נכון, זה רק על פיכם. לא, אתה אומר לו, והעובד, ובזכות העובד יש את מקום העבודה. אתה אומר לו, ומקור העבודה הוא העובד. זהו. אתה אומר לו, ואני, בזכותי בכלל יש את העבודה. הרי אם לא הייתי אני, לא היה עבודה, אבל זה לא הפרנסה. אז בזכות מי יש פרנסה? בזכותי. אוקיי, עכשיו איך ההפך של מישהו רצה לעשות איזה תרגיל וזה, ואז הוא אומר להם, הקבוצה של החלטה... רגע, לפני. קודם כל, הבנת את התהליך? כן. התהליך היה, שאלתי אותך, מה אתה חושב? תמצא לי את ההיפוך בתוכך, ולפי זה תלביש את זה אחר כך. אוקיי. עכשיו, להוא שהוא אמר,
שהיל"מ, זו קבוצה מסוימת שלא ירגישו שהם מורמים מהעם. הם כל הזמן מבקשים איזה מין תרגיל לחוד, דבר לחוד, ואז הוא נותן לו תשובה כזאת שלא... לא, אבל מה מפריע לך שהוא אומר את זה עליהם? לא, נגיד שאני הייתי במקומם, זה לא משנה. אוקיי.